שלום חברים, אני שמח שחזרתם אליי למדריך השלישי על מערכת הניהול תוכן של וורדפרס. היום אנחנו נדבר על המדיה, איך אנחנו מטפלים בתמונות, איך אנחנו מכניסים תמונות, איך בכלל מטפלים בתמונה שאמורה להיכנס לאתר ולא לשקול הרבה כדי שהדף עצמו יוכל לעלות מהר בגוגל. קודם כל יש לנו פה לשונית שנקראת מדיה. כשאנחנו נכנסים ללשונית אנחנו מקבלים את הספריית תמונות באופן אוטומטי, כלומר הספריית תמונות שכבר העלינו אל האתר. אנחנו יכולים לשלוט בתצוגה של התמונות בכדי לקבל יותר פרטים על התמונות עצמן. אם אנחנו נלחץ כאן על הכפתור הזה, אנחנו יכולים לקבל אינפורמציה קצת יותר מורחבת, כלומר גם את השם של התמונה, כמו שאתם רואים כאן, מי העלה את זה וממתי התמונה הועלתה. זו תמונה שהועלתה לפני כ-40 דקות וזו תמונה שהועלתה לפני 2 דקות. אם אני אלך לתמונה אחת שהעליתי לקישור הבא, אני אוכל לראות שזו תמונה של אחת הלקוחות שלי. ואני אראה פה תמונה שהיא למעשה יחסית גדולה. אם אני מסתכל פה על גודל הקובץ, גודל הקובץ אומר לי שהתמונה למעשה היא 774 קילובייטים, שזה די הרבה לתמונה שאמורה להיות באתר שלי. כי אם אני אצטרך עכשיו להכניס את התמונה הזאת למאמר, סביר להניח שגוגל לא ממש תאהב את העניין, והמשקל של הדף יהיה מאוד מאוד כבד. ומה שגוגל אוהבת זה דפים שנטענים בצורה מאוד מהירה ונותנים, וככה היא נותנת דירוג גבוה לאותו דף. אז כדאי לחשוב על המשקל של התמונה לפני שמכניסים אותה אל האתר. הייתי מאוד מאוד ממליץ עד 50K, כלומר עד 50 קילובייטים, להכניס תמונה לאתר. מה זה קילובייטים ומה זה מגה-בייטים? כלומר, מי שלא כל כך מבין, יש היום 1000 קילובייטים במגה אחד. ברור שאנחנו לא נכניס 1000 קילובייטים, סליחה. אנחנו כן נכניס משהו שהוא מתחת ל-50 קילובייטים, כדי שהדף יעלה בצורה מאוד מהירה. אם אנחנו עכשיו נחזור למדיה ונבחר דווקא את התמונה הזאת, נוכל להבחין שהתמונה הזאת היא ברזולוציה די גבוהה. המידות שלה זה 966 על 576, והמשקל שלה זה 68K. כלומר, בשביל הרזולוציה שניתנת כאן, המשקל הוא משקל אידיאלי לרזולוציה. אוקיי? במדריכים הבאים אנחנו נלמד איך לעבוד ואיך להקטין תמונות בפוטושופ
כדי שנקבל את המשקל האופטימלי ביותר בכדי להעלות תמונות לוורדפרס. עכשיו, אנחנו תמיד יכולים לקחת תמונה ולבצע עריכה בתוך המערכת עצמה. כלומר, אם אנחנו עכשיו חוזרים אל המדיה והולכים לתמונה הראשונה שנכנסנו בתחילת השיעור, אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה עריכת תמונה. הכפתור הזה מעביר אותנו, אם נלחץ עליו, מעביר אותנו למצב שאנחנו יכולים לשחק עם התמונה. לשחק בזה, כלומר, אם היא עלתה בצורה שנראית לנו הפוכה, אז אנחנו יכולים ללחוץ או על הכפתור הזה או על הכפתור הזה. אחד מהשניים מביא את התמונה למצב האידיאלי שנראה לנו הגיוני שככה תמונה תהיה ותעלה לאתר. כלומר, אם תהיה הפוכה, אז נצטרך, איך אומרים, לסובב את הראש וכל זה, זה לא ממש אידיאלי עבורנו. אנחנו יכולים גם לשנות את קנה המידה. המידות החדשות שהם נותנים לתמונה הזאת. כלומר, אני יכול עכשיו לתת פה איזה קנה מידה שונה. אבל צריך לקחת בחשבון שלא ממש מומלץ לשחק עם המידות האלה, מכיוון שאלה הברירת מחדל, אלה המידות של ברירת המחדל. ואם אני אחליט לשנות אותם, מה שיקרה, שהתמונה עלולה להתפקסל. זה אומר שהיא יכולה גם לקבל טשטושים, שאנחנו לא ממש רוצים שיהיו בתמונה עצמה. ועדיף לא לגעת במידות. אבל כן אפשר לשחק פה עם התמונה עצמה, אפשר לעשות איתה הרבה מאוד דברים, אפשר נניח להפוך את הכיוון שלה, אפשר שהיא תוצג בצורה כזאת או אחרת. אם אני עכשיו אחזיר את התמונה, אני יכול להגיד שהתמונה היא תוצג בצורה כזאת או כזאת. יש פה הרבה מאוד פיצ'רים שבאמת נותנים לנו את המשחק החופשי עם התמונה עצמה. עכשיו, איך אנחנו באמת מעלים תמונה למערכת של ניהול הוורדפרס? אנחנו הולכים למדיה, ופה יש לנו כפתור קובץ חדש. כשאנחנו לוחצים על קובץ חדש, אנחנו מגיעים לרובריקה שבאה ואומרת לנו, או שאנחנו לוקחים תמונה וגוררים אותה למסגרת הזאת, או שאנחנו בוחרים קבצים מהתיקיית תמונות שכבר מופיעה במחשב שלנו. ואז אנחנו פשוט מנווטים איפה התמונות נמצאות, בוחרים את התמונה עצמה ואומרים לה Open. ואז מה שקורה, הוא מעלה את התמונה. למרות שיש לי עדיין את התמונה הזאת, עדיין אני יכול לקבל את התמונה בווריאציה אחרת. נניח, אני יכול להחליט שהתמונה הזאת, אם אני נכנס אליה ונכנס לעריכה שלה, אז הבחורה עצמה, אני יכול לבחור שהיא תהיה בכיוון הזה, ואז אני אומר פה שמירה, ואז כשאני נכנס למדיה, אני רואה שיש פה בחורה שהולכת לכיוון הזה, לכיוון ימין,
ויש פה בחורה שהולכת מצד שמאל. כלומר, אנחנו יכולים לקחת את התמונות ולשחק איתם איך שאנחנו רוצים, וגם אפשרות להכפיל אותם ולשנות להם את התצוגה, ככה שאנחנו נוכל להתאים אותם למאמר שלנו בכמה וריאציות. עד כאן המדריך לעבודה עם תמונות ועליית תמונות למערכת וורדפרס. עד כאן חברים, להתראות.